שלום, שמי נאוה, ואני חברה בקבוצת השתחוויה ברעננה. עכשיו אתחיל את השנה השלישית. אני גרה ברעננה. אני מעולם, האמת מעולם, לא הייתי קרובה לתחום התיאטרון. אהבתי לראות תיאטרון, לצפות בתיאטרון, אבל אף פעם לא חשבתי שאני אלך לחוג לתיאטרון, ממש לא. ואני לא יודעת מה, ממש לפני בערך שנתיים, נתקלתי במשהו שבפייסבוק, באיזה פרסום של השתחוויה, ואני לא יודעת, זה היה משהו לצאת מאזור הנוחות, או משהו כזה, ואמרתי, נאוה, הגיע הזמן. כל חייך את נמצאת בקומפורט זון שלך, את עושה את הדברים שאת בטוחה בהם, את... זהו, את צריכה להתחיל לשנות, לעשות משהו שלצאת, בקיצור, לצאת מאזור הנוחות שלך. זה מה שהנחרתי ונרשמתי. אוקיי, קודם כל, במהלך השנתיים האלה, אני חושבת שקצת השתניתי, ויעידו על זה גם בני משפחתי, חבריי, הפכתי להיות קצת יותר פתוחה, קצת יותר משתפת, קצת פחות חוששת לראות אני, כי אולי בגלל איך שגדלתי ואיך שהתפתחתי מקצועית וחברתית, הייתי די סגורה. השינוי הוא משמעותי מאוד. היום אני חושבת שחלק גדול מאוד זה בגלל השתחוויה, אולי זה גם בגלל הגיל, אבל אני זוקפת חלק מאוד נכבד להשתחוויה. פשוט לעמוד יותר בטוחה, להגיד בביטחון יותר גדול את הדברים שיש לי לומר, ולא לחשוש, שום דבר לא יקרה. זה תוך כדי האימונים והתרגילים בהשתחוויה, מבינים שגם אם זה לא הולך בדיוק, לא נורא, ממש לא נורא, וזה אחד הדברים המשמעותיים. הייתי אומרת כמה דברים. קודם כל, באמת, לצאת מאזור הנוחות, זה לא דבר שהוא פשוט לכל אחת. חוץ מזה, זאת קבוצה של נשים, בדרך כלל איכותיות, ויש דינמיקה ממש ממש טובה, בקבוצה שלנו בכל אופן, נוצרה דינמיקה נהדרת, נוצרו קשרים ממש טובים, ואני מאוד ממליצה, זה משהו שהוא גרם לי לדברים מאוד משמעותיים בחיים, וזהו, לכו על זה.